לאורך כל הדרך שלנו תלווה אותנו המעצבת רונית לומברוזו. היא עשתה, לדעתי, כיוצר מוזיאון, היא מוצר מוזיאון חיל האוויר בחצרים, עבודה מצוינת. זה עומד כבר 15 שנה. בכל מקום, בשכונת ברחוב, אנחנו רואים את קו השילוט הזה. הרעיון היה שאם האתרים ההיסטוריים עצמם לא תמיד בנמצא, כי קמו בניינים והנכסים היו פרטיים וכולי ועברו, אז איפה שאין את האתר ההיסטורי, וגם איפה שיש, מלווה אותנו קודקס של שילוט. כאשר מי שנמצאים כאן זה המשפחות של המייסדים, ויש פה הרבה הרבה כבוד. אנחנו רואים פה את נעמי ויוסף הכט. יוסף הכט, הרמטכ"ל הראשון של ההגנה, שרק השנה עשו לו את הכבוד, גבעתיים, מכמורת, בסוף זה נגמר הסיפור במכמורת, אבל הוא בהחלט... כן, לא לגמרי, שום סיפור לא לגמרי נגמר.